מפה, בעצם דרך הצומת הזאת המחבלים עברו, זה המקום היהודי הכי קרוב למקום מציאת הגופות, פחות או יותר. אנחנו הקמנו פה מעל, אוהל מחאה, אוהל אבלים, יש פה שיעורי תורה, יש פה חבר'ה צעירים שבאים ומחזיקים פה את המקום. נוכחות יהודית, זה הרעיון של המקום הזה. היה פה היום הרב אלי בן דהן, היום בצהריים יגיע לפה הרב אלישע משליצקי להעביר שיעור בשעה 2, גרשון בר כוכבא יהיה פה היום בערב ב-8:30 להעביר פה הרצאה, אחר כך תהיה התוועדות עם הרב של טנא, אני חושב, בשעה 10, שיעור בטניה, שיעור בפרשת שבוע. ובעצם אתה קורא לציבור להגיע הנה. אנחנו קוראים לציבור לבוא, לחזק אותנו, להתחזק, לאכול משהו, לשתות משהו. להראות לערבים שזה המדינה שלנו ואנחנו לא מפחדים לשבת בכל מקום שאנחנו נצטרך לשבת. מה שאנחנו פה בצומת, יש פה יותר אווירה של ביטחון. אני רוצה להגיד זה, אנחנו כן בהחלט קוראים לראש הממשלה ולחברי הקבינט להחיל ריבונות יהודית. צריך שיהיה פה ריבונות בדיוק, צריך שיהיה פה אנשים שחיים בשלום, בבטחה, בנחת. אין שום סיבה שבצומת הזאת אנשי קרמי צור לא יוכלו לבוא ולעצור פה טרמפים. לחיות פה בביטחון נורמלי, כמו שחיים בתל אביב, ברמת גן, ביהוד, אותו דבר, זה לא שונה משום חלק בארץ ישראל.